אני מקווה שאתם מאזינים לפרק הזה מהארץ, שלא נתקעתם בחול כמו יותר מ-150,000 ישראלים שהמתקפה באיראן תפסה אותם מעבר לים, בכנס מקצועי, בטיפול רפואי, בתחרות ספורט, או בסוף שבוע קצר שבו הם רצו לונדון וקיבלו מלחמה. איזה תרחיש בלהות, להיות רחוקים מהילדים, מהקרובים, מהבית כשהם מופגזים. לא פלא שאנשים עשו כמעט הכל כדי לחזור לישראל כמה שיותר מהר. עכשיו תדמיינו שאתם אחראים לא רק על הילדים שלכם או על כמה עובדים, אלא על עיר שלמה. יש יותר מלחיץ מזה? אז זהו, שלא כולם נלחצו ומיירו לחזור. תשאלו את ראש עיריית בני ברק. פתיח, והמשכנו. היי, אני טני פרנק מהמרכז ליהדות ומדינה במכון הרטמן, ואתם מאזינים לפודקאסט בין קודש לחוק. שורה של ראשי עיר ורשויות מקומיות שהיו בחוץ לארץ עם פרוץ המתקפה על איראן, הבינו את גודל האירוע ופנו מיד לרמטכ"ל במכתב דחוף שצה"ל יחלץ ויטיס אותם במהירות ארצה, כדי שיוכלו לתת מענה לתושבים בימים קריטיים כל כך. מי שלא יצטרף לבקשה או לטיסה הוא חנוך זייברט, ראש עיריית בני ברק, שמנהל עיר עם 230,000 תושבים, ככה בקטנה. ראש עיריית בני ברק חנוך זייברט, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אצלי עדיין ערב טוב, לא הלכתי לישון, אבל עוקבים אחרי מה שקורה בו. צריך לומר ערב עצוב וערב מפתיע, אתה יודע, בבני ברק שעד היום כמעט לא ספגה אירועים ביטחוניים. כן, אצל זייברט זה בכלל ערב, בניו יורק הרחוקה. אם חשבתם שהוא נתקע שם כי נסע בענייני העיר שבראשה הוא עומד, תחשבו שוב. זייברט נסע כדי לקדם את ענייניו של האדמו"ר מגור, שגייס בתפוח הגדול כספים למוסדות החסידות. זייברט הוא חסיד גור, וזה הפרט העיקרי בקורות החיים שהביא אותו ללשכת ראש העיר. הוא אמנם נבחר לקדנציה שנייה בבחירה ישירה, כמו כל ראש עיר, אבל המועמדות שלו הייתה חלק מדיל פוליטי בין הפלגים של יהדות התורה. כלומר, זייברט בעצם התמנה לתפקיד מטעם האדמו"ר שלו, וזה יכול להסביר את העובדה שגם כשהתושבים בבני ברק שמעו את הטילים שורקים מעליהם ואפילו נופלים על מבנים בעיר, זייברט לא היה בשטח, וכנראה גם לא ממש במתח. התושבים אולי הצביעו לו, אבל את המינוי שלו הוא חייב לאדמו"ר שקבע שהשם זייברט יופיע על הפתק. וזה לא שלא הייתה לראש עיריית בני ברק עבודה לעשות פה בעיר שלו. המלחמה עם איראן חשפה את בעיות המיגון הקשות של העיר, שבה המקלטים הוסבו לבתי כנסת ולגני ילדים. ולמי לא נשאר? לתושבים שרצו להתגונן מהטילים. גם במקומות אחרים בארץ היו בעיות כאלו, בהיקפים פחותים, אבל ראשי הערים התערבו מיד. אלה שהבינו שהם חייבים לחזור מחול, זוכרים? ופעלו כמיטב יכולתם לשפר את הנגישות למקלטים. בבני ברק לא רק שזה לא קרה, אלא שלפי דיווחים עיתונאיים, שם המקלטים הופקרו בחסות העירייה לטובת עמותות פרטיות או חברות מסחריות. לא סתם השבועיים האחרונים הזכירו לנו את ימי הקורונה, זומים, איסור על התקהלויות, נשארים בבית. נדמה לכולנו שבסיפור הזה, מינוס צביקי טסלר, כבר היינו. וגם בכל מה שקשור לחברה החרדית, אף אחד כבר לא הופתע בימים האחרונים, כשלמרות האיסורים נערכו חתונות המוניות ונפתחו מוסדות חינוך, למרות הסכנה, ממש כמו בימי המגפה ההיא. גם במלחמה עם איראן, ההתנהלות של החברה החרדית ושל ההנהגה שלה, שמצפצפת על הכללים ועל ההנחיות, פגע במי שמשתייכים אליה וגם בנו. ההפקרות של ההנהגה החרדית, שמחלחלת עמוק אל מתחת לאדמה עד למקלטים, מזיקה לא רק לחרדים עצמם, אלא למדינה כולה, לנו, שבסופו של דבר משלמים את מחיר ההפקרות הזאת. התמונות של זייברט בניו יורק ושל המקלטים הסגורים בעיר שהוא אמור לנהל, חייבים לגרום לנו להבין שצירוף המילים שלטון חרדי ריבוני הוא פרדוקס. זה פשוט לא הולך ביחד. בניגוד לערים וליישובים שבהם צריך דווקא לתת עדיפות לשלטון המקומי והקהילתי, בחברה החרדית שבה ראש העיר מחויב לאדמו"ר יותר מאשר לתושבים, זה לא עובד. משהו שם רקוב, ואני לא מתכוון לתפוח הגדול. בואו נשאר רגע בחול. בניגוד לזייברט שלקח את הזמן, רוב הישראלים שנתקעו מעבר לים רק רצו, ועדיין רוצים, לחזור הביתה, וכמה שיותר מהר. עזבו אתכם ממקום לרגליים או מכיסא ליד החלון. העיקר לשים יד על כרטיס טיסה או הפלגה לישראל. נמל אשדוד ומעבר הגבול עם ירדן הפכו ליעדים נחשקים, ותמונות שרצות ברשתות החברתיות מאפשרות לנו להציץ אל אוניות המעפילים שהגנו כאן פעם דרך פילטרים באינסטגרם. המוני ישראלים ממתינים גם עכשיו לטיסות חילוץ, ולמרות הזרות גורמי הביטחון לשהות ישראלים בחו"ל, ועל אף המצוקות האנושיות של המשפחה והילדים, גם את השבת הזו, כמו את הקודמת, רבים יעבירו רחוק מהבית,
אחרי ששרת התחבורה, מירי רגב, נשמעה לרב הראשי הספרדי, דוד יוסף, שאסר להוציא טיסות חילוץ בשבת. אני רוצה להסביר בצורה ברורה לאזרחים הישראלים. קודם כל, אין מה להילחץ. אתם נמצאים בחול, תהנו. אוקיי, אז אחרי שנהנתם, תזכירו לי, איך בעצם הרב הראשי בכלל קשור לכל זה? חוק הרבנות הראשית בכלל לא מעניק לו סמכות בנושא. לרב הראשי אין שום סמכות לקבוע אם חברת אל על ומדינת ישראל יוציאו טיסות מטעמן בשבת. נראה ששרת התחבורה אולי לא חיפשה טיסה, לא השבוע בכל אופן, אבל בהחלט חיפשה חילוץ מהמצב, ומצא ברב הראשי כיסא מפלט נוח. רגב יודעת שמטוסים שטסים מטעם המדינה בשבת יכולים להפיל לא רק פצצות, אלא גם ממשלה, ואין לה שום כוונה לאפשר למצב הנוכחי ליירט אותה ואת הקואליציה הדתית-חרדית שבה היא חברה. אז היא ארזה, אבל לא לבד. רגב פנתה לרב הראשי שיספק לה חוות דעת הלכתית, ונאחזה בה כדי להימנע מהפעולה המתבקשת, לתת לחברת התעופה הלאומית הוראה להחזיר ישראלים הביתה גם בשבת. לזה תוסיפו את העובדה שאל על נמצאת בבעלות איש עסקים חרדי, מה שבוודאי לא הועיל לתקועים בחול. אפשר היה לצפות שאחרי מקרי החירום הקודמים, כמו בימים שאחרי 7 באוקטובר או תקיפת אוהדי הכדורגל הישראלים באמסטרדם, מקרים שבהם דווקא כן הופעלו מספיק טיסות חילוץ בשבת, רגב והממשלה יגבשו נוהל מסודר, שקובע מתי ואיך מחלצים ישראלים מחול במצבי חירום בשבת. אבל זה לא קרה, כמה מפתיע. וכשאין מדיניות ברורה, וכשלא נעשית עבודה נדרשת, משתמשים ביהדות ובהלכה כסיפור כיסוי. לרגב פשוט היה נוח להפוך את הרב הראשי, שראוי לביקורת, אבל אינו פקטור בנושא, למטרה שאליה הופנו חצי הזעם הציבורי. מדובר בעוד דוגמה מובהקת לחוסר התפקוד ולהתחמקות מהאחריות של שרת התחבורה רגב, שאם נשאר במונחים בתחום התעופה, מתנהלת יותר כמו חמקן מאשר כמו שרה בממשלה.